חברים, בדיוק העורך של רועי שלח הודעה שהפתיח לא עבד חבר בסרטון, אז אנחנו נעשה את הפתיח הזה. אז מה קורה חברים יקרים? כאן רועי בערוץ של גיימינג, והיום אנחנו בסרטון חדש ואנחנו הולכים היום למגרש. כמו שראיתם בפתיח, אז רועי ניסה להקפיץ הכדור, כשל, ועכשיו אנחנו הולכים למגרש. שימו לב ולייק, ויאללה, בואו נתחיל במגרש. יאללה. זה לא מצליח. קורה. יאללה. עכשיו בועט. הוא מנסה להגיע למשקוף. ומחטיא. המלא זה השיטה. יאללה, עכשיו בועט. הוא אומר ששפיץ זה השיטה. וואו! עוד שנייה. יאללה. יאללה, הוא בועט. יס! שם את זה! יאללה. הוא בועט, הוא שם משקוף והוא ממשיך. הוא מחטיא. די, מפה אני כבר המשכתי ולא הצלחתי. יאללה וואי. לא, יאללה. אולי הפס זה השיטה? בואו ננסח. יאללה. בועט! ויואו! עוד שנייה. וואו. והנה רועי. בועט! והוא שם את זה! יאללה, רועי ממשיך. הנה רועי. והוא מתקרב. והוא בועט! והוא שם גם את זה! והנה רועי. מתרחק מלא. והוא בועט! והוא לא שם את זה, לא קרוב. ובואו נראה אם הוא ישים את זה. יואו! רועי מתרחק מלא, והנה הוא מתקרב לכדור, בועט, והוא כמעט שם את זה. בואו נראה. הוא עדיין כאן, אני עכשיו כאן, ובואו נראה אם הוא יגיע, ועוד שנייה. וואי, יאללה. והנה רועי בועט, והוא כמעט שם את זה. בואו נראה אם הוא ישים את זה במשקוף. יואו! רועי בועט, לא קרוב. בואו נראה אם הוא ישים את זה במשקוף. תראו איזה מגרש ענק. ועוד טרום. היה לנו כדור, הצלחנו להביא את הכדור, ועכשיו אנחנו הולכים לדשא ליד המגרש. אוקיי, עכשיו אנחנו פה בדשא ליד המגרש, אתם לא הולכים לשמוע אותנו, אבל השער הזה בעצם, אני אראה לכם, זוז רגע רועי. כן, נראה לי. כן. יאללה. רק אני אעשה, כן? כן, יאללה, נו. נקרא. לא, אתה לא רוצה להיות שואל. חברים, שימו לייק וסאב. בינתיים.
כאן. קיבלתי שם מלא חשמל סטטי. יאללה, תורי. לא לצלת. לא. כי ראיתי את זה פה שם. מה? אם זה פוגע בקיר זה לא נחשב. מה, אני אזנק לקיר? טוב, נו. לא, תזנק אחרי שזה נוגע בקיר. יאללה, סליחה, אני מקווה שתשימו סאב, לייק ובהמון, פרגנו בסאב, יאללה ביי.